וואי אחי, איך אני רעב, אתה לא מבין? בא לי לאכול איזה מנה פושרת עכשיו, לפרק, בוא נפרק. מה אתה אוכל את זה? תקשיב, מה? מה יש לי הבעיה? פה מנה בריאה וטובה מהסדנה של רבית, בוא תטעם. די. בוא תראה איזה יופי. קדימה חיילצ'יק. יואו, מנה בריאה. קדימה הסתער, כמו שאומרים. אני לא מאמין.